מדבר על שורשיות ואנטי-קנאות. הסיפור ההיסטורי של החג ילמד ביחידה הקרובה. עם זאת, לנו כמורים ישנה הזדמנות להדגיש את הצורך לטפח את הזהות השורשית שלנו, לצד הצורך להגן על עצמנו מפני גזרות שמד. במציאות החברתית של ימינו, יהיו חוגים לא מעטים בישראל שירימו על נס דווקא את קנאותם הקיצונית של מתתיהו ובניו, ויפרשו ברמזים ברורים מי הם המתייוונים של ימינו לפי השקפתם. אולם, לדעתי, חשוב הרבה יותר להצביע על כך שיש בהגות היהודית גם מסורת מפוארת של ביקורת על הקנאות והטפה לסובלנות. דווקא בחגם של החשמונאים מוטלת עלינו החובה להתקומם נגד סילוף דמותה של היהדות, וכנגד אלה המציגים את הקנאות כדרכו הנכונה של עמנו. לא תג מחיר ולא זו ארצנו משקפים ערכים יהודיים, אלא מתינות והתחשבות ברוח נביאי ישראל הם הערכים שאותם צריך להדגיש. אחד הדברים המרתקים בסיפור של חנוכה הוא אותו סיפור של קריאה למרד או קריאה להצטרפות לאיזשהו רעיון. עומד אדם בשם מתתיהו וקורא קריאה שנועדה לעודד אנשים למען מטרה מסוימת. היום עושים את זה בפייסבוק, עושים את זה בטוויטר, עושים את זה במדיות החברתיות בדרכים שונות, ואתה למעשה מנסה לצרף עוד אנשים. אתה עומד מול קהל שלא בטוח שהוא קהל אוהד, ואיך אני מנסה לשכנע אותם ולעודד אותם כשלא ברור שכולם בעדך. ובכל זאת ללכת עם האמת שלך ולהוביל אנשים לאורה ולעודד עוד אנשים להצטרף אליך מתוך הבנה שלבד לא תוכל, ויש הרבה דברים שאתה רוצה ליצור שינוי, קל יותר, אפשרי יותר, כשקבוצה שלמה פועלת לקראתו. ואני רוצה לחבר את זה ברשותך לגמר גביע העולם בכדורגל. יושבת קבוצה שהסיכויים שלה היו מי האמין בכלל בקרואטיה, שתגיע לגמר, אם בכלל תגיע. 4 מיליון איש, מדינה חדשה, הם האנדרדוג בכל הסיפור. והם לא מוותרים. והם נלחמים נגד קבוצות עם מסורת ידועה. כמו אנשים שלחמו מול פילים, מול צבא ענק, שהסיכוי שלהם היו אפסי. והם לא ויתרו ונלחמו עד הרגע האחרון עם כל מה שהיה להם. והאמונה הזאת של לתת את המיטב שביכולתך היא משמעותית ביותר. כאן המקום להבהיר את ההבדל בין ההתנגשות התרבותית בתקופת מרד החשמונאים לבין הפגישה בין תרבות יוון והתרבות היהודית לפני המרד ואחר כך. אם הראשונה הולידה המרד, יש להדגיש כי הפגישה השנייה עם חוכמת יוון הייתה בדרך כלל חיובית ומפרה. לשוני הזה בין המפגשים יש גם משמעות אקטואלית. למרות שבהגדה ובשיר נאמר כי היוונים נקבצו עליי, הרי לאמיתו של דבר לא היה בימי אנטיוכוס מפגש בין תרבויות לאומיות, כי אם מפגש בין המגמה הקוסמופוליטית של ההליניזם, שהיה מוכן להקל בתוכו את כל התרבויות הלאומיות שנכבשו על ידי אלכסנדר מוקדון ויורשיו, לבין התרבות היהודית העממית שנאבקה על זכותה להתקיים באופן נפרד. במושגים מודרניים זה ההבדל בין אינטרנציונליזם, בינלאומיות, המבוסס על הכרה הדדית וכיבוד הדדי של תרבויות לאומיות, אלה השואבות אחת מחברתה, אבל לא מבטלות זו את זו. לבין הגישה הקוסמופוליטית המדברת בשם ההומניזם על ביטול התרבות היהודית ועל ביטול תרבויות נפרדות בכלל ועל חגים וגם ביטול חגים אנושיים כגון 14 ביולי, חג החירות, או יצירת לאומיות משותפת לכל אזרחי המדינה. באירופה בינתיים זה לא ממש מוכיח את עצמו. באשר לנס חנוכה, מבחינת נקודת מבט שאינה דתית, הנס האמיתי קרה אולי ביום הראשון. שם בטחו החשמונאים בעצמם, שאם ינהגו כראוי ביום הזה, יגיע הנס ל7 ימים נוספים של חסד. המסקנה לאנשים חופשיים היא שאם נאמין בעצמנו ונפעל באופן הוגן, מספיק קטן של כוונות טובות כדי שיבואו עלינו 7 שנים טובות, גם אם הדבר נראה כמו נס אלוהי בלתי אפשרי.